אוקיי, אז בואו שנתעמק ונבין מה זה אומר פתרון של משוואה ריבועית, איך זה נראה. אז הנה משוואה ריבועית, ולפתור אותה זה להשוות על 0, ואם אנחנו נעשה x1, 2, פה, אז אנחנו נקבל את המשוואה הזאת, פלוס 5, פלוס מינוס שורש של b בריבוע מינוס 4c חלקי 2, ואז אנחנו נקבל שיש פה שני x'ים. x1 נותן לנו 2, ו-x2 נותן לנו 3. יפה מאוד, אז אלה הפתרונות שלנו. מה זה אומר? אז צריך לזכור שמשוואה ריבועית זה משהו שתמיד נראה כמו פרבולה, נכון? אז הפתרונות של המשוואה הריבועית זה פשוט הנקודות האלה, נקודות החיתוך עם ציר x, כש-y שווה ל-0, אוקיי? זאת אומרת שהנקודה הזאת היא x שווה 2, והנקודה הזאת היא x שווה 3. אם אתם יודעים לצייר את זה, לפעמים זה שימושי, כי אז אפשר לשאול אתכם מתי הפונקציה, לדוגמה, ה-y שלה קטן מ-0, וזה כאן, בין 2 ל-3, ומתי ה-y שלה גדול מ-0, וזה כאן, כש-x גדול מ-3, או כש-x קטן מ-2. זאת אומרת שנורא חשוב להבין מה המשמעות של הציור של משוואה ריבועית.